אחים שלי, אחים יקרים, תפתחו את העיניים שלכם. בנות, תפתחנה את האוזניים שלכם, תפתחו טוב טוב. אישה שהולכת ברחוב בצניעות היא אור לגויים, אישה שהולכת ברחוב בפריצות, שמנסה לגלות את עצמה עוד ועוד, שתדע לעצמה, זה בושה וכלימה. את מי את מנסה לחכות? חיקוי זול של מי? של איזה עוד אחד בחוץ לארץ, בצרפת, לא יודע באיזה מקום. אנחנו במקום להיות מנהיגים, נהפכנו להיות מונהגים. לסוסתי ברכבי פרעוד עם איתי חעייתי. למה? מה זה מודה? מה זה אופנה? מישהו יודע מה זה? יושב איזה דפקט אחד בפריז, הוא מחליט די או ימינה, שמאלה, הוא עושה איזה מודה וכולם אחריו. תגיד לי, אתה תחליט לי מה אני אלבש? אנשים באים אליך, מה קרה לך? זה כבר פסה, זה מזמן יצא. יצא מאיפה? יצא מהאופנה. מה זה אופנה? אתה יודע, זה כבר לא הולך היום. איך זה ילך? מה, מכנסיים לא הולכות לבד? אני אלבש אותם, הם ילכו. כי אם אני אזוז. מה זה המילים האלה? הולך, לא הולך. תגידו לי, אני חתמתי למישהו חוזה להתנהג כמוהו, להתנהל כמוהו, לאכול מה שהוא אוכל, ללבוש מה שהוא לובש. אני לא הצלחתי להבין את זה. מה קרה לך? אתה חייב להיות כמו כולם. איפה זה כתוב החיוב הזה? מישהו חתם פה חוזה עם מישהו? למה זה ככה? אני לא צריך להיות מונהג, אני לא צריך לעקוב אחרי העולם, אני צריך להיות אני, מה שאני, אני צריך להיות. אני לא צריך להיות חקיין זול. הפוך. שהעולם יחכה אותי. שהעולם יסתכל עליי. שעולם יסתכל על עם ישראל ויגיד מי זאת עולם מן המדבר, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחה. כל העולם יסתכל ויגיד וואי וואי וואי, מי זה העם הזה?